תודה שהצטרפתם לאולפן ישראל היום. ספר חדש שמשווה בין שואת היהודים לנכבה הפלסטינית עורר השבוע סערה. בעוד כשבועיים מתקיים ערב דיון סביב הספר, ומי שכבר ביקשו לבטלו הם תנועת אם תרצו. איתנו באולפן מתן פלג, מנכ"ל התנועה. שלום רב. שלום איתנו, שלום. אז בוא תסביר לי בעצם על מה כל המאומה. הם מבחינתם, אותו מכון ון ליר טוען, אנחנו רק משווים בין זיכרון של שתי טראומות. אוקיי, אז ככה, קודם כל באמת לספר קוראים השואה והנכבה, שיש פה השוואה מוחלטת. עכשיו, אנחנו אומרים ככה, מה זאת אומרת השוואה היא בין טראומות? אני יכול עכשיו לבוא ולספר לך, שאני עושה אירוע, שחיטת משפחת פוגל, וילד בן 9 שהקצה אותו דבורה בעין בלון הגל. שתיהם טראומות. אבל היית אומרת, איך יכול להיות שאתה משווה בין הדברים האלה? פה זה בדיוק אותו דבר. שואת היהודים היא הדבר הכי נורא שקרה בהיסטוריה האנושית. אני אישית, אגב, לא מתבייש בשואה בגלל שאני יהודי, אלא כי אני בן אדם. וזה המקרה היחיד בהיסטוריה שבה אנשים, בני אדם, הלכו למפעלים של מוות. ממש מיליוני ילדים הלכו אחד אחרי השני למשרפות. זה אירוע שאי אפשר להשוות לשום דבר ולשום כלום. שימי את זה בצד. אירועי מלחמת העצמאות, שהאויבים של ישראל קוראים לזה הנכבה, זה אירוע שונה לחלוטין. אגב, יש כאלה עשרות, אם לא מאות אירועים בהיסטוריה. ואגב, לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את ההשוואה הזאת נעשית. זה משהו שמשמש בקמפיינים כאלו ואחרים נגד ישראל כבר הרבה זמן. כן, נכון. הניסיון להשוות בין שואת היהודים, שוב, לאירועי מלחמת העצמאות, לנכבה, כמו שהם קוראים, זה סוג של תעמולה, כן? שזה לא, בעיניי זה לא רק הכחשת שואה או ריכוך המושג של השואה, זה בעצם יש לו מטרה אחת, לתת לנו, לאזרחי ישראל, את התחושה שבעצם אנחנו, קודם כל אנחנו, עם ישראל, עשה שואה לערבים ב-48. אוקיי? זה קודם כל המטרה הראשונה. המטרה השנייה גם לשכנע את העולם כולו, שעם ישראל ביצע שואה בערבים. יכול להיות שהבעיה היא בעצם של ישראל, ישראל מנסה להתנער מכל המושג הזה של הנכבה, במקום לנסות להיכנס לתוך המושג ולהסביר באמת מה היה פה, להסביר שהייתה לחימה דו-סטרית, להסביר שהיו פרעות מצד היישוב הערבי. אולי הבעיה היא שאנחנו לא מספרים את הנרטיב שלנו, את מה באמת היה פה ב-48. אני חושב שאנחנו מספרים את הצד שלנו ושמחים על הצד שלנו בכל יום העצמאות, בכל חג העצמאות אנחנו שמחים, כי בסופו של דבר אנחנו ניצחנו. ואנחנו שחררנו את ארץ ישראל. בעיניי, זה כמו שאנחנו עכשיו ננסה להבין את הטראומה של הארמיה השנייה שהפסידה בסיני במלחמת יום כיפור לחיל השריון הישראלי. זה אותו דבר. האויב הפסיד, זה בעיה שלו. מה אני צריך להבין את הטראומה שלו? עכשיו, יש כאלה שבאים ואומרים ביטול רגש, אנחנו לא באים לבטל את הרגש שלהם. ערבי ישראל, גם שחיים פה היום, חשים שקרה להם אסון. הם יכולים לחוש מה שהם רוצים, אני לא נלחם ברגש. אני נלחם בתעמולה הזאת ובהשוואה המעוותת הזאת. ואני קורא לאזרחי ישראל, ואני קורא למכון ון ליר, ואני קורא להוצאת הקיבוץ המאוחד להתעורר. חופש ביטוי ותחושות אישיות זה דבר שהוא לגיטימי והכל בסדר. אבל יש גם היגיון חברתי. ושוב, שואת העם היהודי היא בסופו של דבר אירוע מכונן בהיסטוריה האנושית כולה. וכולנו צריכים לשים את זה בצד, ולזכור וללמוד איך לא לעשות את זה יותר. אין לאירוע הזה שום קשר לאירועי מלחמת העצמאות, מה שהם קוראים הנכבה, אין לזה שום קשר. והנכבה, מה שהם קוראים, אגב, זה אירוע שקרו לעשרות כאלה. בבלקנים ובאיטליה, ואיפה שלא רוצים. היה מלחמה, אוכלוסיות זזו מפה ומשם. אין לזה שום קשר. כן. אתה אומר שצריך לדעת איפה למתוח את הקווים האדומים. כחברה. ואגב, שוב, צריך לזכור, השואה קרתה מתי? לפני פחות מ-60 שנה. לפני 60 שנה, זה הפסיק בהיסטוריה האנושית. צריך קצת כבוד לניצולי השואה. כן. מתן פלג, מנכ"ל, אם תרצו, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לך. ותודה לכם שצפיתם באולפן ישראל היום. נמשיך להזכיר בכל עת. We'll be right back.